שלום, השיעור אני רוצה להדגים כיצד יוצרים אירוע. ניגש לסרגל בצד ימין, נלחץ על אירועים, ויש לנו כאן אפשרות ליצור אירוע חדש. יצירת אירוע, אני יכול להקליד מתי זה אמור להיות, למשל ביום שישי ב-22 בשעה 9. מה בתכנון? חתונה לדודה שושנה. איפה? ברחובות. ראה מפה מצורפת. וכאן אני כמובן יכול להוסיף את הכתובת ואת הרחוב, ובפרטים נוספים אני יכול לתת את כל הפרטים על החתונה, מי מתחתנת, איך נראה החתן וכל הדברים מסביב. אוסף תאריך סיום, מאחר וזה ביום שישי, אז זה מסתיים בערך ב-1. מי מוזמן? בחר אורחים, אני בוחר את מי שאני רוצה להזמין לאירוע, אני שומר וסוגר, ואז לוחץ על יצירת אירוע. ברגע שנלחץ על יצירת אירוע, היישום הזה שנקרא אירועים מאפשר לי לקבל מידע מהחברים שלי, מי מתכוון להגיע ומי אולי יגיע ומי לא מתכוון להגיע. נלחץ על יצירת אירוע, ברגע זה תשלח הודעה עם האירוע לחברים שלי, ואני אוכל דרך הפרופיל שלי לראות מי מגיע ומי לא מגיע. אני חוזר חזרה לאירועים שלי, ואני יכול לראות שכרגע יש לי 2 אירועים. למשל, הבר מצווה של יוסי, אני יכול לראות שיש לנו את דלית קטן שמגיעה, ועוד אחד, יואב, שאולי מגיע. היישום הזה מאוד נוח לנהל אירועים בצורה פשוטה.